הגיע הזמן לצלם, והזמן הכי אופטימלי לצלם הוא בבוקר. הגוף שלכם קיבל מנת שינה טובה, והאנרגיה הזאת היא מעולה לצילום, מאחר והגוף שלכם נראה הרבה יותר אנרגטי. צילום של אחר הצהריים בדרך כלל הוא יותר מעייף, ולא צריך להיות מקצוען בשביל לזהות שהמציג לא משדר את האנרגטיות שהוא רצה להופיע איתה על המסך. לרוב תראו פנים יותר עייפות, ובכלל מי שאינו שחקן מקצועי יהיה לו קשה יותר לשמור על האנרגיה הזאת בשעות הללו. הכינו רשימה של הציוד שאתם רוצים לקחת איתכם מראש. אין רגע יותר מתסכל מלשכוח אביזר או ציוד צילום ששכחתם בבית. כמו כן, זכרו, חשוב שהסביבה בה אתם מצלמים תהיה בשליטה שלכם ככל שאפשר. אם יש טלפון נייד, שימו אותו על שקט ונסו להתרחק או להרחיק כל חפץ שיכול להרעיש, כמו מזגן או מעברר, חלון פתוח, צפירות של רכבים ואנשים שהם בקרבתכם. התאורה היא שחקן מרכזי. ומניסיוני, לא משנה כמעט באיזה מצלמה תצלמו, אלא התאורה שתשתמשו בה. תאירו את הבית ככל שאפשר, פיתחו את התריסים על מנת להכניס כמה שיותר אור לעדשת המצלמה. וכמובן, אל תצטלמו עם הגב שלכם כשהוא מופנה לכיוון של גוף תאורה או השמש, מאחר והתמונה תהיה לבנה ולא יראו אתכם כפי שצריך. נסו להשתמש בצבע תאורה אחיד בנוסף לכך, בין אם היא לבנה או חומה. אל תערבבו בין הסוגים שונים של תאורה. ניתן לקנות פלורסנטים מסוג לד בעלות נמוכה שלא מתחממים ולא צורכים הרבה אנרגיה. והשימוש הקלאסי הוא להשתמש ברינג לייט, פנס עגול שמאיר בצורה מעולה וניתן למצוא אותו בזול באמזון לדוגמה. יצמדו לתסריט. אין משהו יותר חשוב מכך. אם תחליטו לאלתר על הדרך, עשו זאת רק לאחר שסיימתם להשלים את הצילומים שלכם. אין ספק שההתנסויות הראשונות שלכם יהיו די קשות לביצוע בהתחלה. אבל עם זאת, כתבתם תוכנית, יצמדו אליה, לא משנה מה. שימו לב שכאשר אתם מקליטים ומצלמים, יש לוודא שהכל תקין ברשימה הבאה. שהסוללה של המצלמה או המכשיר הנייד שלכם טעונה במלואה, שיש לכם כרטיס זיכרון ריק ויש בו מקום לצלם והוא בתוך המצלמה, במידה ויש ברשותכם מיקרופון, ודאו שהוא מחובר למצלמה ובצעו בדיקה של הקלטה בכדי לראות ולשמוע שאכן זה עובד כמו שצריך. שימו לב שהזווית הנכונה של הצילום היא תהיה לא מלמטה ולא מלמעלה, אלא ממש מקדימה בגובה העיניים שלכם. בזמן שאתם מצלמים, תנו למצלמה 4 שניות של שקט לפני ואחרי שהתחלתם את ההקלטה שלכם. אני רואה הרבה סרטונים שברגע שהצולם סיים לומר את דבריו, הוא רץ לכבות את המצלמה. אז תיתנו השעיה של כמה שניות בהתחלה ובסוף של הצילום של כל טייק. הרימו את הקול שלכם בצילום. זה וידאו, ואתם צריכים לדבר בקול רם. לא לצעוק, אבל לדבר בנימה שישמעו אתכם ברור. והדיקציה של המילים צריכה להיות בהתאם. דברו לאט, אתם לא ממהרים לשום מקום, ודברו ברור שיבינו אתכם. אין ספק שאחרי צפייה בטייקים של עצמכם, שתצלמו אותם, תבינו היכן דיברתם מהר בדיבור ובלעתם את המילים. נסו לא לבטא את המחשבה שלכם באמצעות הימהום של בזמן שאתם מדברים למצלמה. אנחנו נוטים למלמל גם, ההרגל הזה נורא וצריך להתעלם ולהעלים אותו כמה שיותר מהר מהאוטומטיות שלנו. חזרו שוב ושוב על הטקסטים שלכם ונסו לצלם קטעים של פסקאות ולא את כל הטקסט שכתבתם במכה אחת. יהיה לכם הרבה יותר קל לערוך את הוידאו לאחר מכן. שימו לב שאין קבלים של חשמל ותקשורת על הרצפה שבטעות תמעדו מהם, ואת זה אני אומר לכם מהניסיון האישי שלי. בקבוק מים בעת הצילומים הוא הכרחי, הגרון שלכם מהר מאוד מתייבש כשמדברים למצלמה. פוקוס המצלמה גם חשוב. בצעו בדיקה של הקלטה של עצמכם לראות שהפוקוס יושב טוב ואו שצריך לסדר אותו אפילו ידנית. אם חיברתם את המיקרופון למצלמה, אל תשכחו להוריד את המיקרופון או לנתק אותו מהמצלמה בכדי שהחצובה במצלמה לא ייפלו ביחד, מאחר ואנשים נוטים לשכוח שהחוט מחובר בין המצלמה לבין הבן אדם, וברגע שתנסו לקום, זה ייפול ביחד איתו, ושוב, זה מניסיון אישי.
סיימתם לצלם, ודאו לפני עזיבה של כל לוקיישן שצילמתם את הרגע שרציתם לצלם. אל תסמכו על האינסטינקט שלכם. גם אחרי שביצעתם בדיקת ביקורת, בצעו אותה שוב שאכן צילמתם ולא שכחתם ללחוץ הקלטה, ושאמרתם את הטקסטים שכתבתם אותם, פשוט לעשות בדיקה חוזרת. ועוד טיפ קטן ואחרון שאנשים נוטים לשכוח, כאשר מצלמים סרטון, תמיד בתחילתו תעמדו באופן יציב עם חיוך, על מנת לקחת תמונה קפואה מהצילום, לאחר מכן בעת העריכה, לצורך שימוש של התמונה המקדימה לסרטון שנערוך אותו בהמשך. ההכנה מראש לצילומים תחסוך לכם זמן כשאתם באים ומוכנים עם תוכנית מוגדרת של מה שאתם צריכים לעשות. שיהיה המון בהצלחה.